הו, מה נשמע חבר קטן? גם אתה תקוע פה? או, אני עייפה כל כך, והשר הזה רך כל כך. אולי כדאי שרק ננמנם לנו כאן קצת בקטנה. סטאר, סטאר בטרפליי. שלום, מי שם? זה אני, כלבלב לייזר. מה? חשבתי שאי אפשר להיות חמוד יותר מכפי שאתה, אבל תראי אותך. תודה רבה, אני מחשקש בזנבי לאות תודה. אסור לך להיכנס, סטאר, מרקו צריך אותך. אבל זה כל כך קשה בלי שיש לי את השרביט שלי. תרשי לי להזכיר לך את הימים שבהם עוד לא היה לך שרביט, כשילדה מוכשרת מאוד לגילה נלחמה בנחשים, בגובלינים ובשדים, תוך שהיא נשארת חמודה להפליא. או לעזאזל, באמת הייתי חמודה. לא היית צריכה את השרביט שלך עד היום, למה את צריכה אותו עכשיו? חוץ מזה, אני כלבלב שיורה לייזר מתוך העיניים שלי. הבחירה היא שלך, סטאר בטרפליי. את תעמדי על הרגליים ותמשיכי, או שתשארי כלעולמים. לודו, מה אתה עושה פה בדיוק? זו הילדה! רגע, השרביט נמצא בכיוון הזה. אל תיתנו לה לקחת את השרביט! טוב, אין מה לעשות, השירותים דפוסים. מאסטר, השרביט בידך! יש כאן מישהו שרוצה לאחל לך יום הולדת מלא בדגדוגים, לודו. הנה בא מפלץ הדגדוגים. דיגי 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 זה כל כך תוחה. זה מדגדג! זה יום ההולדת שלי! זה יום ההולדת שלי! היי, איפה השרביט? בדרך כלל זה היה הרגע שבו הייתי מפגיסה אתכם בלוויתנים, אבל היי, לא צריך קסמים בשביל כל דבר. חכו רגע, רוצים לראות עוד? הקליקו על הלוגו של ערוץ דיסני ותהיו הראשונים לראות עוד המון תכנים מהממים שמחכים לכם בערוץ היוטיוב של דיסני.